אנחנו ככה כבר נמצאים סמוך ונראה ליום הגדול, יום הפורים. בתקופה האחרונה שאנחנו מדברים בעניין הביטחון והאמונה, צריכים לדעת שבאמת אחד היסודות הגדולים שמובילים לעניין של פורים, לנס, לנס ההצלה הגדול הזה, מופלא ביותר, זה העניין של אמונה וביטחון. כי צריכים לדעת שלמעשה שאלו תלמידיו, שאל רבי שמעון ברוך הוא את תלמידיו, מפני מה נתחייבו ישראל שבאותו הדור כליה? כך הוא שאל אותם. אמרו לו, מפני שהשתחוו לצלם. כן? השתחוו לצלם. נהנו מסעודתו של אותו רשע, השתחוו לצלם. אז אם זה נהנו מסעודתו של אותו רשע, אז למה בסוף זה? אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם מלך ובכד נצר, למה באמת בסוף ניצלו? מפני שלא עשו אלא לפנים. מה זה לפנים? הרי שחבו לצלם של נבוכדנצר זה היה רק בשביל להראות את עצמה, ולא התכוונו לעבודה זרה בכלל. כי נבוכדנצר הצלם שלו זולה לשם עבודה זרה, זה באמת היה לשם כבוד המלך. אז ממילא גם משמיים עשו להם רק לפנים, כאילו הולכים להרוג אותם, ובסופו של דבר לא. אבל צריכים באמת לעמוד על העניין הזה של להשתחוות לצלם לפנים. דיינו, השתחוות לצלם שבאמת לא נעשה לשם עבודה זרה. זה מותר או אסור? השתחוות לצלם שלא נעשה לעבודה זרה, זה מותר או אסור? הגמרא אומרת שאם צלם לא נעשה לעבודה זרה, הבן אדם שמשתחווה לו, לא משתחווה לו לשם לעבוד אותו סתם בליבו לא לעובדו, לא עשה, לא עבר כאן על איסור דאורייתא. ממילא, איפה האיסור? אבל, ברגע שזה באמת נעשה בשעת שמד, בשעה כזאת של ציווי של רבים, יש פה איזה עניין. יש פה איזה עניין. הנה, חניה, מישאל ועזריה, לא השתחוו לצלם. לא השתחוו לצלם ממי נבוכדנצר, ונעשה להם נס. אבל צריכים לדעת באמת שכשיש לאדם אמונה וביטחון מוחלטים בבורא יתברך, אז הוא באמת לא עושה חשבון לכלום. חנניה, מישאל ועזריה קפצו כבשן האש. ליהנות מסעודתו של אותו רשע, מה היה איסור לאכול מהסעודה של אחשוורוש? הרי כתוב שם לעשות כרצון איש ואיש. חז"ל אומרים, איש זה מרדכי, איש זה המן. שנאמר, איש יהודי היה בשושן הבירה. ועל המן כתוב, איש צר בו יהיה, והמן הרע הזה, שם נקראו איש. כרצון איש ואיש, כרצון המן, כרצון מרדכי. מרדכי עשה את הסעודה כולה כשרה למהדרים היהודים. נו, אז איפה האיסור? מה הבעיה? אלא מאי? מרדכי אמר להם לא להיכנס לשם. מרדכי אמר להם לא לאכול שם. חבר'ה, זה לא בשבילנו, אנחנו יהודים, לא מתאים לשם. אבל מה לכולם היה? כל אחד היה לו איזה השגות על מרדכי. מה? מה הוא מדבר? מה הוא אומר? מה יש בזה? הרי זה כשר. הרי אם לא נאכל שם, זה אדרבה, זה יהיה גרוע. זה יהיה נגד המלך. זה יראה שאנחנו לא מכבדים את המלכות. זה יראה לא טוב. אבל מרדכי אמר לא. כשיש מציאות של אמונה ויאמינו בשם ובמשה עבדו, אז אין שאלות. אם גדול הדור אמר לא, אז לא עושים. אבל הם חשבו, הנה, מרדכי לא קורא ולא משתחווה לאמן. בגללו נהיה בלאגן. איך מאמן התחיל לכעוס? בגלל שהוא לא השתחווה. היית משתחווה, אבל היה קורה כל הבלאגן הזה. אז מרדכי הוא זה שגרם לבעיה. ומרדכי עוד ממשיך עם הבעיה, הוא גם לא נותן לנו להיכנס לאכול, אז בכלל לא, הוא עוד גם ידליק את חמתו של המלך עלינו. אז הנה, החשבונות שלהם נראים לכאורה חשבונות טובים. אבל מה האמת? מה האמת?
התורה אומרת, ועשית ככל אשר יורוך. ותסור בין הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אפילו אומר לך על שמאל שהוא ימין ועל ימין שהוא שמאל, תאמין. אומרת, האמונה, אמונת חכמים צריכה להיות אמונה כזאת, בלי כחל וסרק. מה שגדולי הדור אומרים, נגמר, לא שואלים שאלות. כי גדולי הדור יש להם בחינה גדולה של אורים ותומים, שהם מקבלים למעשה כוח מהבורא יתברך, ומה שהם עונים זה על פי השם. זה על פי השם. אז ממילא, שמרדכי אמר מה שאמר, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויודעים מה זה מרדכי ידע את כל אשר נעשה? מרדכי היה לו רוח הקודש. גדולי דור יש להם כוח, יש להם רוח הקודש, שמקבלים מסרים אמיתיים מהבורא יתברך. אז כשאדם מתחיל להתחכם, מי אמר שהרב צודק, למה הוא צודק, מה פתאום, איך פתאום, זה נהיה חורבן העולם. זה כבר נותן לכל אחד את... כל אחד מחליט לעצמו מה לעשות. זה נקרא עקירת הדת. כשאנשים מפסיקים לשמוע בכל גדולי הדור, זה נקרא עקירת הדת. כי כל התורה שלנו, שהמשענת שלנו זה על וימינו בשם ובמשה עמדו. כל התורה שלנו, התורה שבעל פה, היא המסבירה את התורה שבכתב. כי אם אין תורה שבעל פה, אין תורה שבכתב. אי אפשר להבין את התורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. תורה שבעל פה כל הגמרא מסבירה לנו מה כתוב בחומש. אתה יכול להבין מה כתוב בתורה. כמו שנתתי לכם דוגמה. וכשאתה מנעות על ידיך והיו את עוטפות בין עיניך. מה לקשור? מה לקשור על היד ומה לקשור על הראש? אין שום מזכור בפסוקים הלכות של תפילין. אין. מה לקשור? גרעין של אבוקדו? גרעין של מישמיש? גרעין של פרסק? מה לקשור? מה? כשאתה מנעות על ידיך, מה לקשור? תחת הפסוק, תפרו קריאת שמה שכאן מדובר. גם שם, שתי מקומות בתורה מוזכר פרשת תפילין. בפרשת קריאת שמה. וגם בקדש לי והיה כביחה. שם זה מוזכר. והיה לך לעות על ידך או לזיכרון בין עיניך, כשאתה מנעות על ידך, עטופות בין עיניך, אין יותר מזה. ותראה, הגמרא דורשת, וקשרתם לעות על ידך, והיו לתותפות בין עיניך. תותפות, תראו איזה לימוד מוזר לכאורה. תת, פת. מי אמר שבאמת יש ארבע פרשיות בתפילין? תת, תותפות, תת, פת, תת בקטפי. יש מדינה שקוראים לה קטפי, שם התת זה שתיים. ויש עוד מדינה בסוף העולם אפריקי, פת, שם זה שתיים. שתיים ועוד שתיים, ארבע. שמעתם פעם מילים כאלה? תת, פת, תגיד לי מה התורה ביותר ניתן גרוזינית. מה זה תת, פת, וזה במדינה אחת, זה מדינה שנייה. ארבע פרשיות בתפילין, ארבע בתים בבית של ראש, ובתפילין של יד בית אחד, כל הארבע פרשיות בקלף אחד, בתפילין של הראש ארבע בתים, כל פרשייה בפני עצמה, כל אחת בבית בפני עצמו. שחורות כעורב, הלכה למשה מסיני, מרובעות, הלכה למשה מסיני. ותראו לי בכל העולם כולו, האם ראיתם פעם תפילין אחד של מישהו עגולות, תפילין משושות, תפילין משולשות, תפילין שפיץ, תפילין עם ספוילרים, מראות בצדדים, תפילין סגולות, תפילין כתומות. ראיתם? לא, אני לא יודע. אולי? מישהו ראה? בסין, ביפן, בג'הנם, תפילין לפני 400, 500, 700 שנה, אותו תפילין. איך? רבותיי, טלפון שבוך לא מחזיק מעמד. אני זוכר, אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, במלחמת המפרץ, בזמנו. אתם פה, רובכם צעירים, לא זוכרים. למוגרים שמנכים זוכרים. אנשים הולכים עם מסכות ברחובות. מסכות נגד, מסכות טבח. סך הכל כמה זמן הייתה מלחמה? זכות לחוש במשהו? עד פורים, בלי בפורים, ונהפוך, ונגמר המלחמה. לא שכח את זה. איזה ריקודים עשינו בישיבה, אז אנשים מפחדים לצאת לרחובות. מחמש בערב היה כמו בר מינן, חרדת האלוקים. כל הרחוב שקט, במה, ועד לא יוצא. פחד אימים היה. אנשים, על המסכות שהיו סוחבים איתם, יש כאלה ציפו אותם בנייר כסף, קשקשו עליהם. אתה יודע כמה עשו מהקופסה הזאת, כולה חודש מה עשו ממנה. אותו בן אדם עושה גבס, כותבים לו. זיכרונות, באהבה, חלקים לו לייקים, מייקים, גייקים, בלבולי מוח, כל הגבס מלא. כולה כמה זמן זה היה אצלו? חודש, חודשיים? מישהו ראה פעם תפילין שהם כל כך הרבה שנים אצל האדם, שמישהו שם על זה נייר כסף, שם על זה צלופנים, שם על זה... כלום. בוא נה, זה נשאר אותנטי.
לאורך דורות על גבי דורות. אם זה היה טלפון שעבור חלילה ולא היה לזה כוח ותוקף, זה לא מחזיק מעמד. לולב, איפה כתוב בתורה לולב? קחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? יש הרבה פירות הדר, יש תפוזים, יש לימונים, יש פמלה. מה זה? הגמרא לומדת לימודים, לימודים עד שהיא מגיעה שזה אתרוג. אתם יודעים כמה לימודים הגמרא עושה בשביל להגיע לזה? מה זה כפות תמרים? אולי הקף של התמר. אומרת, כפות, כפות כתיב. כפות זה הלולב שהוא כפות. תאר לך שבן אדם היה בא עם שכח לבית הכנסת, כל אחד מחזיק אחד כזה גודל. וואה, מה היה הולך לנו בבית הכנסת. ענף עץ אבות. אתה יודע מה זה ענף עץ אבות? תסביר לי אתה מה זה ענף עץ אבות. תתחיל לחפש. חז"ל עושים לימודים עד שמגיעים להדס. בערבי נחל, כבר עושה לימודים, אולי זה צפצפה, אולי פה. הערבה שבנחל, והעלה של הכתום, ואדום וכו'. ראיתם פעם מישהו בא לבית הכנסת במקום לולב עם הקל של מדדה? אחד שבמקום הדסים וערבות הביא שיבה, נענה, לואיזה? לא. אחד שהביא במקום מטרוג הביא פומלה? גם לא. איך? איך רבותיי כוח כזה החזיק דורות, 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 בלי תזוזה ועד היום בלי תזוזה ואין, אין, אין. תראו את הרפורמים האלה, כל יום ממציאים משהו חדש. אישה עם ציצית, אישה עם זקן, אישה עם כיפה, אישה עם זה, אישה... הם מבלבלים את המוח. מה שהם חייבים הם לא עושים. תראו, גבר צריך להניח תפילין, לא מניח. אישה בטורה, וואלה מניחה. איזה עולם זה. לא יאמר כי יסופר. את לא חייבת לכי הביתה. לא, לא, תפילין. מה תפילין? תלית. שוגעים. אתה לא יכול להיות מה שתורה אומרת, לא יעשו דווקא כן. מה שאומרת כן, יעשו לא. ככה זה. אבל, תראו את תוקף האמונה ואת תוקף ה... מה זה תורה שבעל פה, הרי בלעדיה אין עולם. ותראו באמת כל התיקון של פורים, שזה הגיע לאיזה מדרגה בסופו של דבר. מה היה התיקון הגדול? קיימו וקיבלו היהודים. מה זה קיימו וקיבלו? קיימו מה שקיבלו כבר. מה? שבמעמד הר סיני, נתינת התורה שבעל פה הייתה באונס, שזה כפה למר כגיגית, בתורה שבכתב קיבלו ברצון. ובפורים חזרו וקיבלו בימי אחשוורוש, מתוקף הנס קיבלו את תורה שבעל פה בשמחה. מה? הגיעו לדרגת אמונה גדולה באמונת חכמים. למה? כי ראו שמרדכי צדק. הנה, כל מה שחשבנו, כל החשבונות שעשינו, בסוף מרדכי ניצח. כל הנס נעשה בזכות מרדכי ואסתר. אסתר? וואו! איזה מסירות נפש! איזה מסירות נפש! איזה עוצמה! איזה עמידה! אין אסתר מגריד את מולדתה ואת עמה. בואנה! לא, לא אומרת. כאשר הייתה באומנה איתו, כנסי, מרדכי צועק עליה, מה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה, בעת ובית אביך תובדו, ויודע אם כזאת הגעת למלכות. בואי נו, היא נכנסת לאחשוורוש, אשר לא חדלתי, כאשר עבדתי, עבדתי. הרב חידה מסביר, כאשר עבדתי, עבדתי, אם אחד מהמלכות מת, מתבטלת הגזרה. אז זו שאני, הלוואי שאני, אם אני עובד, יעובד, אני אקח השם שרו חיים. זאת אומרת, לכל מקרה, איך, שאני, איך שלא יהיה, יהיה הצלה בשבילכם. אני כאשר עבדתי, עבדתי, לא משנה. בסירות נפש אין דוגמתה. מה? שמיעה וציות מוחלטת בכל גדולי ישראל. זה משהו שלא נתפס. וזה באמת, רבותיי, אחד הדברים הכי גדולים של האדם בחיים, שצריך לדעת להבין שגדולי הדור נקראו עיני העדה. מה זה עיני העדה? העיניים שלהם צופיות לי מרחוק. דברים שאתה לא רואה, לא נראים לך הגיוניים. מה הרב הזה אומר ככה? יודעים מה הגמרא אומרת? אמר משה רבנו לעם ישראל אחרי 40 שנה, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. אומרת הגמרא, מכאן שאין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. שמעתם? 40 שנה ייקח לך להבין מה הרב אמר. עוד 40 שנה תבין מה הוא אמר. אבל אני לא מבין! חכה, חכה, יש לי 40 שנה שיעבור, אז אתה תבין. חכה, 40 שנה. 40 שנה אדם לא עומד על דעת רבו. אז מה אדם יכול לדעת? אז מה אדם חושב שהוא מבין? פעמים שאנחנו בינינו מתווכחים בלימוד תורה לא מסתדרים. זה אומר בכו וזה אומר בכו. מה עושים? בוא נשאל את הרב. לא זה שואל את הרב. הרב יודע. מי אמר שהרב יודע? הרב יודע. הרב יודע. יפה. אתה יודע שהרב יודע. יפה. אז כל אחד צריך לדעת באמת. מה שאתה לא יודע, הרב יודע. סתם. ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם את המינוי שלו, הרי זה משמיים. בן אדם לא יכול להיות רב
אם לא ימינו אותו מהשמיים. הגמרא אומרת, אפילו רש גרגותני, זאת אומרת, אחד אפילו ממונה על הבורות של המים, גם את זה מהשמיים ממנים אותו. אין מינוי, אפילו הכי פשוט. הכי פשוט. אחד בעירייה מינו אותו להיות שר הזבל. אפילו. אין, לא משנה, איך שלא ימנו אותו, זה מינוי שמימי. שום דבר לא בא לבד. אין דבר כזה. כל מינוי שאתה רוצה. ואז אם הקדוש ברוך הוא ממנה מישהו, זה המינוי שלו. אז אם הקדוש ברוך הוא מינה רב, אז הוא נתן לו את הכוח, נתן לו את התוקף, שכשבן אדם יבוא וישאל אותו שאלה, אז משמיים מכוונים אותו לענות לו את מה שהוא צריך לשמוע. מה שהוא צריך לשמוע. וזה אדם צריך לדעת, שאני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אז יש לי על מה להישען. יש לי משענת, קודם כל המשענת היא הקדוש ברוך הוא, אבל המשענת השנייה שיש לאדם בחיים שלו זה יש לו את מי לשאול, יש לו במי להתייעץ, יש לו במי להיוועץ, יש לו במי לשמוע מילה טובה, מילת נוחם, יש לו במי לשמוע עצה, תושייה, כן תעשה ככה, אל תעשה ככה, וזה לא משנה בזה עניין, זה בעניינים של העולם הזה, זה בעניינים של העולם הבא, זה בענייני הלכה, בענייני כל דבר. שומע, מקשיב, ויש לו סייעתא דשמיא ומה לענות לך. וזה עשייתא דשמיא בדיוק מכוונת לכל אדם ואדם באשר הוא אדם. בדיוק, ותדעו לכם שכמיים הפנים לפנים כן לב האדם אל האדם, זאת אומרת, כשאדם בא לרב ובאמת הוא לא מאמין בו, הוא לא בוטח, תדעו לכם גם עשייתא דשמיא של הרב נהיית רופפת בסיפור הזה. בואו אתן לכם דוגמה. אחד בא לבבא סאלי פעם, זכותו יגן עלינו, רבי ישראל בן האישה, זכותו יגן עלינו, בבא סאלי, גדול עולם. הגיע אליו, אמר לו, רבי, תברך אותי שיהיה לי ילדים. בא עם אשתו, אמר, 20 שנה אני לא נו ילדים. בדיוק, אני 15, 20 שנה. אמר לו, בבא סאלי, טוב, אני אברך אותך ואת אשתך שיהיה לכם ילדים, בעזרת השם, יתברך עוד השנה, אבל עכשיו אתם יוצאים פה, לכו לקנות עגלה לתינוק. כשהם יצאו, אשתו אומרת, תגיד, אתה משוגע, אתה תשחקו עלינו בני עגלה. יגידו, גג לילד המפגר, מה הם קונים עגלה לילדים? אני לא קונה עגלה. אומרים, משוגע, הרב אמר, הרב אמר, מה אני קנה עגלה? שנהיה בהיריון, זה, קנה עגלה, מה עגלה עכשיו? העגלה הוא בזמן קריב, מה עגלה? אמר לה גברת, הרב אמר, אנחנו עושים. כן, לא, כן, לא, כן, לא נכנסת לחנות עגלות, וזאת היא כולה פודחת. מסתכלים עליה, אין לה בטן, אין לה כלום, קונה עגלה. אני רואה משוגעת, לך תדע, שמה בובה, אני יודע, הולכת עם העגלה עם בובה, שם משוגעת, אני יודע, אולי משוגעת בגיל כזה, צא עגלה עם בובה. קיצור, הם התפעו, עגלה, עגלה, לקחו עגלה, שילמו, לקחו, וזאת אומרת, אתה תסחוב את זה, עדינו נוגעת בזה, שלא יפדיחו, תלך אתה כמו מפגר עם עגלה ברחוב, בלי תינוק, כולם חפשו את התינוק, שיבואו אליך. אחו, הביתה הזאת שמה את העגלה מהר בחיידר, סגרה אותה, שלבוא המשפחה שאלו שאלות. רבותיי, 9 חודשים נולד להם בן. באו לבבא סאלי. אומר לו הבבא סאלי, תדע לך, כשאתה הלכת הביתה, אשתך התווכחה איתך, שומעים? הבבא סאלי רואה. התווכחה איתך אם לקנות את הגלה או לא לקנות את הגלה. אם לא היית קונה הגלה, לא היה נולד לך בן. אתה יודע למה נולד לך בן? כי אתה שמעת בקולי והאמנת ביד כדי כך שהסכמת אפילו לקנות עגלה באמונה שלמה שיהיה לך בן. אז נולד לך בן. זאת אומרת, המציאות של האמונה שרואים איתה גם תוצאה של מעשה, אני מוכן לעשות מעשה עד כדי כך, זה כבר יש לזה פעולה. אדם שהולך לרב באמת, הוא מעשה, בן אדם לאדם אפילו יש כמיים הפנים לפנים כן לב האדם אל האדם. אפילו בן אדם לאדם. בן אדם שמרגיש שאתה לא בוטח בו, קשה לו להיפתח אליך. בן אדם מרגיש שאתה לא בוטח בו, אין ביניכם מה שנקרא כימיה, אין טקט, אין חיבור. השיחה לא תזרום. צריך, יש אנשים שאתה רואה, אתה יושב איתם, בואנה אתה מרגיש, בואנה, הבן אדם הזה בא לי טוב, כיף לי, אני מרגיש שהוא יסוד, אני יכול לגלות לו הכל. הוא איש אמת. אם אתה בא ואתה בחשד עם אדם, לא משנה מי שזה לא יהיה. שזה יהיה רופא, שזה יהיה זה, אתה בא אליו בהרגשה שאתה נותן לו שאתה לא בוטח בו. גם אם הוא ירצה, הוא לא יכול לתת לך את מה שהוא יכול לתת. מלמד, מורה, מי שאתה רוצה. אתה מראה שאתה לא בוטח בו, אתה מראה שאתה לא מאמין בו, אתה מראה שאתה חושד בו, כאילו, אתה משחק לו אותה, כאילו, מאיפה אתה יודע? בטוח? כן? איך הביתה, הורדת לי את כל האוויר. לך, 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 חפש לך מישהו אחר. אי אפשר. תפשוט, תרצה לו דוחה.
כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם אל אדם. תראו מה הגאון מווילנה אומר, תראו איזה יופי. אומר הגאון מווילנה, מה זה כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם? אומר הגאון מווילנה, מוויל, תראו איזה מוח היה לו. מים. תשמעו איזה יופי, מה זה מים? אומר מים, קודם כל גם רן הרב עובדיה לפני, אומר איזה, איזה, איזה מאמר על המים, אומר, למה כמיים הפנים לפנים ולא כמראה? תגיד כמראה, הפנים לפנים, לב האדם אל האדם. אומר הרב, הרי במראה רואים טוב. מה זה כמיים לפנים לפנים? כשאני מסתכל על המים, אני רואה את הבבואה שלי. אם אני מחייך, אז הבבואה מחייכת עליי חזרה. אם אני עושה פרצוף כזה רציני, אז גם הוא חזרה. אז ככה הלב של האדם אל האדם, מה שאתה משדר, זה מה שאתה מקבל חזרה ממנו. אומר הרב עובדיה, למה לא נגיד מראה? אז הוא אומר, מראה, אתה יכול לעמוד זקוף, לעמוד מולה. זה לא טוב. בשביל המים אתה צריך להוריד את הראש. כדי להגיע לחבר במצב טוב, צריך לדעת להתכופף. להוריד ראש, ואז אתה רואה את הבבואה. בא הגאון מווילנה, אומר מוויל, רבותיי, תראו איזה יופי. אומר באותיות של התורה, יש אותיות שהאות עצמה, המילוי של האות, יותר קטן מהאות עצמה. בואו ניקח דוגמה. א', איך כותבים א'? איך כותבים א'? א', למד פ'. א', כמה היא? כמה זה א'? אחד. למד פ', כמה זה? למד זה 30, פ' זה 80, 110. איפה המילוי? ואיפה האות? האות עם סך הכל אחד והמילוי שלה? 110. ב', ב' י' ת', הב' היא 2, י' ת' 410. איפה בר בנן? ג', הג' היא 3, קח את היוד מם למד, אתה מגיע רחוק. אומר לעומתם, יש אותיות שהאות והמילוי שווים. אומר, קח עכשיו את המילה מים. תראו איזה יופי. מם שווה, מם מם. יוד, יוד וו דלת. וו דלת כמה זה? 10? יוד כמה זה? 10. עוד פעם מם, מים. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם. שיש תוכו כברו, התוך. כמו בחוץ, זה שלמות. זה אומר הגאון מווילנה. הוא אומר, ולפי זה יובן מדרש פליאה. תראו איזה יופי. אומר מדרש פליאה, אומר הגאון מווילנה. אומר המדרש פליאה, למה כמיים הפנים לפנים ולא כיין הפנים לפנים? הרי גם ביין רואים את הפרצוף, נכון? כתוב בהלכה שבמוצאי שבת, אומר הרמה, תסתכל בכוס, ברוך אתה השם בורא פרי, תסתכל בכוס ותראה את המצח. למצח בגימטריה הצלחה. אז תסתכל ותראה. רואים או לא רואים? בטח רואים. נו. אז למה לא כיין? שימו לב מה מדרש פליאה אומר. כמיים הפנים לפנים ולא כיין? בגלל הוו. מה זה בגלל הוו? אומר הגאון מווילנה, עכשיו מובן היטב. מה זה בגלל הוו? בואו נעשה יין. כמה זה יין בגימטריה? בואו נעשה חשבון. יין, לא בגימטריה. איך המילואים של יין? יוד, צויין, וו דלת. בסדר, עשר עשר. יוד, עוד פעם, יוד בב דלת. נון, יש לו מילוי, אבל מה מפריע? הם אותו דבר, נון נון, אבל באמצע יש וו. כבר עכשיו מובן, למה? בגלל הוו. הוו זה כבר נהיה יותר, המילוי כבר נהיה 56, והאות היא 50. אם יין זה היה נן, אם נון זה הייתה נן, אתה צודק. אז מה עכשיו מובן המדרש מגיע, למה נון? למה בגלל הוו? זה מילה בגלל הוו, פלא פלאות. זאת אומרת שאני רוצה להגיע למציאות של שלמות, כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם, אז צריך להיות תוכו כברו. אדם רבותיי צריך להיות בשלמות עם התורה. תוכו כברו. איך אומר דוד המלך? דוד המלך אומר, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב. מה זה בר לבב? גם הבר, בחוץ, וגם הלב, אותו דבר. אין מצב של אחד בפה ואחד בלב, אין פי וליבו שווים. הוא אומר בפה ככה והלב שלו במקום אחר. לא, הוא אמיתי, קו ישר. רבותיי, ישרות ואמונה זה עניין אחד. אדם שיש לו אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, אדם ישר. ישר דרך. כי אמונה, אני נותן באדם הזה אמונה. למה? כי הוא אדם ישר. רבותיי, לדעת, אמונה וישרות הולכים בד בבד. וזה רבותיי, היסוד הגדול שצריכים להגיע אליו בפורים, זה אחד היסודות הכי גדולים בעולם, זה אמונה. מגילת אסתר, לגלות את האסתר. מה יש באסתר, רבותיי? באסתר, רבותיי, מה יש שם? אין אתה אל מסתתר.
במגילת אסתר אין שם של הקדוש ברוך הוא מופיע. לא תראו אפילו פעם אחת. לא שם אלוקים, ולא שם אדנות, ולא י' כו'כה. אין. אה, מה זה? כתוב, בלילה הוא נדדה שינת המלך מלכו של עולם. יבוא המנך והמן היום י' כו'כה. תראה בכמה מקומות במגילה שמשה כתוב נרמז, ככה, בצורה כזאת, לא, לא בגלוי, בסתר. לגלות את האסתר, רבותיי, פירושו של דבר, מגילת אסתר, פירושו של דבר, שאני צריך לגלות כל חיי, לגלות את האסתר. מה צריך לגלות את האסתר? מה מסתיר על הכל? מה מכסה על הכל? טבע. המילה הכי מעצבנת בעולם. טבע. מה זה טבע? תשמע, זה טבעי שהלב שלך דופק. מי אמר לך, אולי זה טבעי שהלב לא דופק? שהלב דופק זה נס. למה אנחנו חיים בצורה הפוכה? טבעי שהלב לא דופק. הנס זה שהלב כן דופק. טבעי שהכבד לא מזרים דם. נס שהלב, אז הכבד מזרים דם. טבעי שהכליות לא מסננות, ועל ידי נס הם כן מסננות את, כל מה שצריך, את כל הלכלוך שיש וזורקות אותו החוצה. הכל ניסים. הכל ניסים. הכל יש בכל, בכל דבר יש יוד כיף אף כשמו של הבורא. רק תגלה את זה. רק תגלה את זה. זה נקרא אמונה. רבותיי צריכים לדעת שהיסוד של פורים זה אמונה. ויאמינו בשם, ובמשה עבדו. אמונה בקדוש ברוך הוא זה לא מספיק. אדם שמאמין בבורא ואומר, עזב, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, ועזב, אני לא מאמין ברבנים האלה. זה עקר את כל התורה כולה. במי אתה לא מאמין? ברבי שמעון בר יוחאי, ברבי מאיר בעל הנס. במי? על מי אתה אל תדופי? אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. זה אדם צריך לדעת. הלו, בן אדם. תורה שבכתב, בלעדיה אין תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, בלעדיה אין תורה שבכתב. תורה שבכתב, בלעדיה התורה שבעל פה היא לא מתקיימת בכלל. שום מצווה לא נבין. ציצית. ועשו להם ציצית על כנפי בגדי. מה זה ציצית? איך עושים ציצית? מה הדינים של ציצית? איך שמים את החוטים? מה הקשרים? כלום אתה לא מבין. שום מקווה. מי אמר שזה מקווה זה 40 שעה? בואו תראו לי בתורה רבותיי שמקווה זה 40 שעה. איך הדינים של מי גשמים? מה זה נקרא מים שאובים? יש כרבון אנשים שלא מבינים, חושבים מה זה מים שאובים. אם אני שאבתי מים עם דלי ושפחתי למקווה, זה מים שאובים. אז מה יהיה הדין? בואו נשאל שאלה. מה יהיה הדין אם יש לי עכשיו בחוץ? אני במקום מים שאובים לא שואב מים. שמתי בחוץ עכשיו מלא דליים לפני הגשם, והתמלו כל הדליים, ואני שופך אותם עכשיו למקווה. המקווה כשר? פסול למאדרין. למה? כי זה מים שאובים. לא שאבתי. זה היה בכלי? זה נקרא שאוב. שאובים לא פרושו שאני שאבתי. שאובים פרושו שאתה אומר, זה היה בכלי. היה בכלי נפסל, נגמר הסרט שלו. זאת אומרת, מאיפה יודעים את כל ההלכות האלה? בלית מן דפליג, לא תגיד, שמע, זה טלפון שבור, חס ושלום. חלק עושים כך, לא מדויק עד להפליא שולחן ערוך ברור וגלוי וידוע, ויהודים נהרגו בשביל זה. בשביל הלכה מהלכות שבת יהודו, אתם יודעים מה הגמרא אומרת? בואו תשמעו הלכה מפחידה, הגמרא מסכת סנהדרין. הגמרא אומרת שהאדם צריך לדעת וחי בהם ולא שימות בהם. יש לאדם עכשיו אדם חולה בר מינן. אומרים לו, תשמע אדוני, בא הרופא אומר לך, תשמע, הרפואה שלך אתה חייב לאכול לב של חזיר. תשובה. באים לרב, תאכל לב של חזיר, ואם אתה לא אוכל, אתה נקרא, מתאבד. חייב לאכול. יוכל. חייב לאכול. עושה מצוות עשה מדאורייתא, וחי בהם לשמות בהם. בא אומר לו, הרב, עכשיו אתה חייב לאכול, הרופא אומר לו, אתה חייב לאכול שפן. שיוכל שפן. אתה חייב לאכול שרימפסים, יוכל שרימפסים. מה שיקט, לא יוכל. אומרת הגמרא, בכל איסורי הנאה מתרפאים, חוץ מעבודה זרה, משם משימושי מושכת. טוב. רבותיי, אומרת הגמרא, דעו לכם. יש שלוש עבירות שעליהם נאמר יהרג ואל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עליהם יהרג ואל יעבור. שאר עבירות יעבור ואל יהרג. בא גוי, אומר לך תאכל חזיר אם לא אני הורג אותך. תאכל, אל תמות. אבל, כל זה בתנאי שסתם הוא משוגע. אבל אם הוא מתכוון אותך להעביר אותך על דעת, גם תאכל ואל תהרג. אבל, אם הוא מתכוון להעביר אותך על דעת וזה בפרסיה, שם אתה חייב לוותר, אתה חייב למות. הגמרא אומרת, תקשיבו טוב, בשעת השמד, אפילו הרקת דמסנה, יהרג ואל יעבור. מה זה הרקת דמסנה? תשמעו איזה מפחיד.
אנחנו קושרים את הנעליים בצורת פרפר כזאת, והגוי קושר את זה בצורה אחרת. הגוי אומר לך, תקשור נעליים כמו הגויים, אל תסכים, תהרג ואל תעבור. מה? כי זה שעת שמד. הוא מתכוון להעביר אותך על דת, אתה לא שומע לו. תראו עד איכן זה מגיע. מה? באמת, נו, מה, רבנים? מה? דין. דין. זה הלכה. איך זה יכול להיות? אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תרעו. עם ישראל שבאותו הדור של מרדכי חשבו להיות חכמים, אנחנו נוכל בסודתו של אותו רשע, אנחנו נחליף לו, נחניף למלך, נראה לו שאנחנו איתו, כל בסדר, אולי בזכות זה הוא יעזור. שטויות והבלים. אסתר המלכה ידעה שעם ישראל עדיין מאמינים בעצמם, עדיין מאמינים בעצמם, מה עשתה? עשתה סעודה עם המן, יומיים, יום אחרי יום. למה? אמרה, אני אתן לאחים שלי, היהודים, להבין שאין להם למה לצפות לי. אחות לנו בבית המלך. יש לנו אחות בבית המלך, יש יהודיה שם, הוא לא ירוג אותנו. מה עשתה סעודה עם המן יומיים, משתה? מה אמרו כולם? תלה, ראית את זאת, הייתה חברה של המן. מה קרה להם? כולם נשבר להם הלב, אמרו, זהו, אל תאמינו בה. מה יש לנו עכשיו, מה נשאר? אסתר, אי אפשר לסמוך עליה, מה עכשיו לעשות? בולו של עולם! יופי, בוקר טוב. כל אחד צריך לדעת. חברים, כתוב שחזקיה המלך גנז את ספר הרפואות. וחכמים הודו לו על כך. מה זה גנז את ספר הרפואות? היה ספר רפואות שהיה כתוב פה רפואה לכל המחלות בעולם. אין מחלה בעולם. בר מינן, היום המחלות הכי קשות שיש, שלא נדע שאף אחד על ראש שונא ישראל. אותה מחלות של כל, איזה מחלה שאתה חולם שיש בעולם, לוקחים, אומר לך איזה עשב לקחת, שם, אפילו עשב שמחיי מתים יש שם. יש מדרש מעניין. המדרש, זה לא קשור אלינו, אבל אני אסביר לכם עד כדי כך לאן זה מגיע. המדרש אומר שהיה איש אחד היה הולך בדרך וראה אריה מת. וראה אריה מת. הוא ראה עוף שרב עם חבר שלו, עוף רב עם חבר שלו, הרג אותו. העוף הצטער שהרג את החבר שלו, הלך הביא עשב, שם עליו, והעוף קם. אמר, זה עשב מחיי מתים, ראה איזה עשב הוא לקח. לקח את העשב הזה, אמר, בוא נבדוק אותו. שם אותו על האריה, קם האריה, אכל אותו. אומר המדרש, לביש, לא תעביד טוב. זאת אומרת, לרע אל תעשה טוב. מה אתה, גרד לך הגוף, חייל לי הראיות, אין לך מה לעשות. מה עכשיו זה שאני אגיד לך, תודה רבה, שישבו אותך, באמת. חזק וברוך, חיי מתים, רופא חולים, תראה. אריה זה אריה, לא יעזור כלום. אז יש עשר אפילו שמחיי מתים. הכל היה כתוב בספר הרפואות. מה עשה חזקיה? גנז אותו, העלים אותו בעולם. למה עשית את זה? אתה יודע, כולם יכולים להיות בריאים. ראה חזקיה, המלך שאנשים לא פונים לקדוש ברוך הוא בכלל. יש להם חולה בבית, איפה הספר? אך, יאללה, לך הביתה. חולה, עכשיו, יאללה, קום, לך לעבודה. מה נלך לעבודה? אין, שנייה, תרפה. אנשים לא פונים לקדוש ברוך הוא. כיתת נחש על נחושת. גם, אותו דבר. אנשים מרימים את העיניים שלהם לנחש. אצל משה רבנו, מה כתוב שם? שהנחש, כזו הוא שלח בעם את הנחשים השרפים, והינשכו בעם, מתו. מה עשה? אז מה עשה משה? אמר לו, כזו הוא, למשה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, נס זה גובה. שים אותו על עמוד גבוה, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. הגמרא מיד מתעוררת לשאול במסכת ראש השנה. וכי נחש ממית או נחש מחיה? תראו, שמתם לב שהגמרא שואלת גם על הנחש הממית. תראי לי נחש, זה שנשך אותם יכול להרוג אותם? או הנחש הזה למעלה מחיה, מה הולך כאן? שבורא לעולם, מה זה? אומרת הגמרא, לא נחש ממית ולא נחש מחיה. אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד מתרפים. מה אלישע, מה ראה חזקיה המלך? אנשים מסתכלים על הנחש הזה בתור מרפא. הלך כיתת אותו. אנחנו לא צריכים להאמין, רבותיי, בסיבות חיצוניות. אדם צריך לדעת, יש רק אחד שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות. כל הסיבות באות ממנו יתברך. אין. אדם לא מאמין בתרופה הזאת שהיא המרפא. מה אתה מאמין בתרופה? אין. תרופה לא יכולה לרפות. רק מה? יש, קדוש ברוך הוא שעשה בעולם שלו מה שנקרא להלביש אותו בטבע,
כדי להשאיר לאנשים עדיין את הבחירה, אז הוא נתן תרופה. ואז נתן רשות לרופא לרפות, אז לתרופה יש רשות לרפא. אז ממילא בשולחן ערוך כתוב שאתה לוקח תרופה, צריך להגיד יהי רצון. יהי רצון לפניך, ריבונו של עולם, שיהיה עסק זה לי לרפואה שלמה מן השמיים. כי רופא חינם מטה. אחרי זה אתה בולע את התרופה, אתה אומר, ברוך רופא חולים, ככה דין. כך צריך לעשות. אז מה אתה מראה עכשיו? אני לא מאמין בתרופה. אני מאמין במרפא, במי שאמר והיה עולם שהוא רופא חול בשר ומפליא לעשות. בוא אני מאמין. זה אדם צריך לדעת. רבותיי, כל האמונה של אדם צריכה להיות תלויה כל הזמן במי שאמר והיה עולם. בכל דרך אחד דהו והוא ישר רוחותיך. אותו אמן הרשע, חשב שהוא חכמולוג גדול. הנה היום זין באדר. פה נפטר משה. אז מושיען של ישראל נפטר. אפילו אמן מבין שכל הכוח של עם ישראל מאיפה בא? ממשה רבנו. הכוח האמונה בצדיק הדור. זה, הוא הבין את זה. אז אם הוא מת, נגמר! אבל הוא לא ידע שבאותו יום שהוא מת, באותו יום הוא נולד. מה פשט באמת מאחורי הדברים עליו? אז אותו יום הוא מת, אותו יום הוא נולד, מה פשט בדברים עליו? אני חושב עכשיו, בראש עולה לי רעיון מביא. אני חושב זה הפשט. אמן אמר, בטח כשמשה מת, כך אמר החמור הזה, כנראה, בטח כשמשה מת, אז ממילא כבר אנשים הפסיקו להאמין בו. אפילו צדיק כזה גדול כמו משה, אפילו שעלה לשמיים, ירד, נפטר. אז מה אנשים בטח אמרו? משה מת, הנה צדיקים גם נפטרים, עזוב אותך. לדין חס ושלום ולדיין. אבל הוא לא ידע שביום שמשה מת, באותו יום הוא נולד. מה זה נולד? באותו יום הוא נולד בלב של כל יהודי ויהודי להאמין בו יותר ויותר. גדולים צדיקים ומתתם יותר מחייהם. אבל כשצדיק נפטר, יכול להיות שיש כאלה שחושבים, הנה גם הצדיק הזה נפטר, הדתיים האלה, אתה רואה, הנה גם הצדיק נפטר. שמרן הרב עובדיה עליו שלום נפטר, אז מה, הפסקנו להאמין בקדוש ברוך הוא, שהפסקנו להבדים להאמין בצדיק, באותו תלמיד חכם, באותו גדול, הפסקנו ללמוד את הספרים, למה זהו נפטר? עד רבה, סבטותיו ודדבות בקריב, עכשיו אתה לומד את זה ביתר סיית וביתר עוז, עכשיו אתה מבין יותר את הגדולה שלו. חרי מות קדושים ממור, שאז אתה רואה אחרי המיטה, אתה רואה את הקדושה הגדולה שהייתה בצדיק, אז מתחיל להתגלות דברים שלא ידעת מלפני כן. אבל אמן חשב, אם הוא מת, אז אין להם אמונת חכמים יותר. אין אמונת חכמים יכול לפגוע בהם. והנה הראיה, הם לא שומעים ממרדכי גם. אבל רבותיי, הוא לא ידע. אתם יודעים, ידוע במדרש, הוא אומר, המדרש, שאמן הפיל פור הוא הגורל. מה זה פור הוא הגורל? איך הוא הפיל פור החמור הזה? פור, בפרסית פור זה גורל. מה הוא עשה? לקח שלוש, לקח את הקוביות, יש את הקוביות שמשחקים ששבש, אומר המדרש לקח אותם, וזרק קובייה. מה יצא לו? יצא לו אחד. יצא לו אחד, מתחת, אם אתה תהפוך את הקובייה, מה יצא לך מתחת לאחד? שש. אחר כך, זרק עוד פעם, מה יצא לו? שלוש. אם אתה תהפוך שלוש, מתחת לשלוש, מה יש? ארבע. אז הוא זרק, יצא לו אחד, שלוש, שלוש. מה זה? אחד, שלוש, שלוש, א', ג', ג'. אגג. אגג, למעלה. מי מתחת לאגג? שש, ארבע, ארבע. מה זה? דוד. אז הוא הפך. הוא עשה ככה. אגג. הפך. דוד! הנה אגג למעלה! ודוד למטה, אבל ונהפוך הוא, מי הפך? הוא הפך החמור הזה. זה בהתחלה היה הגג למעלה, עכשיו מה נהיה? דוד למעלה, ואיפה הגג? הגג לא בגג. הגג למטה בג'ורה, שם אותו שם. ונהפוך הוא, הוא בעצמו הפך במו ידיו. זה, החמור הזה עשה הפיל פורו הגורל. הם הגויים עובדים על פי גורלות. גורלות, עוברי השמיים, כל מיני כוכבים, מזלות. לנו רבותיי זה הכל על ידי תפילה, אפילו כשהייתה גזרה, מרדכי עומד ומתפלל, לאבדם לא בדם, זה היה גזרה בתית, ואמר, צדיקי, וזה עד שהגיע למשה רבנו, אמר, יש עוד צדיק בדור, אבל כן, יש למטה את מרדכי, כך אליהו הנביא עומד ומתפלל, מרדכי, תגיד לו, הוא מלמטה ואני מלמעלה, מי הציל את הדור? משה רבנו הצדיק מלמעלה, מרדכי מלמטה, מי הציל את הכל? צדיקים. אותם תלמידי חכמים, אותם תלמידי חכמים רבותיי שלצערנו, יש בהם דלטוריה.
מה הם עושים, מה הם לא עושים, למה הם עושים, הם כן עושים למדינה, לא עושים למדינה. עונה בן אדם, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, מחזיקים את העולם בתורה. החזקת העולם האמיתית זה על ידי לימוד התורה. מה שאתה רואה בחיצוניות זה הכל פטה מורגנה. במציאות האמיתית, רבותיי, החזקת העולם זה על ידי התורה. הלימוד תורה מחזיק את העולם. עם שנייה אחת, רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, בעולם יש, כשכאן במדינה הזאת אור, במדינה הזאת חושך. במדינה הזאת אור, במדינה הזאת חושך. כדור מסתובב. אומר הזוהר הקדוש, השם עשה את זה בכוונה, כדי שתמיד יהיה יהודי אחד, איזה מישהו שילמד תורה, שלאלה יהיה חושך, הם ישנו שם ילמד מישהו, למה אם לא העולם חוזר לתור ובור. מספר על אבא של רשי. לא, לא אבא של רשי, אבא של רשי זה היה משהו אחר, זה היה עם היבן. מי זה היה? אבא של אחד מגדולי החסידות, מסופר עליו, אולי אבני נזר מסוכות שוב כמדומני, אולי זה הוא היה, לא זוכר. מסופר עליו, למה הוא זכה לבן כזה גדול? בגלל שפעם בפורים, יום שהרבה, אין להם זמן לעסוק בתורה, מתעסקים בדברים, והוא היה יושב ולומד כל היום כולו, ושמיים זימנו לו, שיזכה לבן שיעיר את כל העולם כולו בתורה. החזיק את כל העולם. פעם בן אדם מבין מה הוא עושה. יכולים לראות לפעמים דברים שהם נראים כחסרי תועלת, חסרי הבנה, חסרי סיכוי. לפעמים בן אדם יכול להגיד, שמה, מי צריך את, את האנשים האלה בצבא, את כל אלה, מה הם עושים שם? ואתה לא יודע שאלה האנשים הכי חשובים בצבא. שמה זה המתכל, שמה זה המוח, שמה זה כל המערכת הגדולה. אף על פי שהם לא בשטח, אבל הם עושים את הדברים הנעלים מלמעלה. זה צריכים לדעת. האדם מסתובב לראות דברים מוחשיים, לראות דברים מוחשיים, לראות, כן, בשטח. תשאל כל בן אדם שעולה לאוויר עם מטוס קרב. תשאל כל בן אדם שעולה על טנק. תשאל כל בן אדם שיוצא לצבא רגלי, עם רובה, עם מה שאתה רוצה. תשאל אותו. תגיד לי, בן אדם, אתה בטוח בחיים שלך? לא, הנה, אני יודע מה יהיה איתי, אני על המטוס. אתה רואה את המטוס, אתה מקבל, תראה את המטוסים שלנו. מפני בן אדם, אח שלי. יש לו אישה ילדים בבית, הוא הולך כולו רועד, הוא רוצה לחיות. יש לו בשביל מי לחזור הביתה. תשאל אותו, מה אתה רוצה? עשה טוב אח שלי, תקרא בשבילי, תלמד בשבילי כמה משניות להצלחתי. מה אתה צריך אותי? תראה איזה מנועים יש לך, תראה איזה טילים. וואלה, לחיצה אתה מוריד פה. עולמות אתה מוריד. הוא בסדר, אני בוא יודע, חבוב. אתה רואה משם למטה את הגודל, אני שם באוויר, אני תלוי בין שמיים לארץ. טיל אחד יכול לבוא להעיף אותי. חס ושלום, איזו תקלה במטוס, תקלה פתאום בריאות. איפה אני יכול לגמור? כמה כאלה באו מינן שנעלמו מן העולם. וואלה, אני צריך סייעת הדשמיה. אם אין סייעת הדשמיה, שום דבר לא הולך. שום דבר לא הולך. אתה יכול להביא את הדברים הכי טובים. אתם יודעים. אתם יודעים, כשבנו את מגדלי התאומים, בארצות הברית, הם היו בנויים על, על, על טלסקופים, היה להם קפיצים ברצפה. זה בניין שעומד, אין רעידות אדמה, שום דבר לא יזיז אותו. אתם יודעים מה הם אמרו? את הבניין הזה אפילו אלוקים לא יכול להפיל. זה היה המילים שלהם. הוא אמר, טוב, בוא נבדוק אם אני יכול או לא. אתם יודעים מה, אני לא אתעסק עם זה, זה שתי ערבים שיקורים, שהם יורידו את זה. טיטניק, שמעתם עליה? אתם יודעים שכשהוציאו את הספינה הזאת להם, אמרו, את הספינה הזאת אפילו האלוקים לא יכול להטביע. זה היה המילים שלהם. בבקשה. הנה בבקשה, רבותיי, תסתכלו מה שזה. מה זה השטויות האלה? שבן אדם באים וחושבים כוחי ועוצם ידי, כזו הוא מהר מאוד מגלה לכולם כמה זה עומד. רבותיי, טיטניק, שמיטניק, אתם ראיתם פעם ספינות איזה גודל בים? אתם ראיתם איך הם נראים בתוך הים? כמו קליפה של שום. כמו אגוז על מים, איזה גודל של ים, טיטניק, תגיד לי משוגע, אתם יודעים שבעולם קרחונים בגודל של, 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 של עיירות, של, של איים, אתם יודעים איזה גודל? קרחוני הימים, איזה גודל? בוא נע, אתה יודע איזה גודל העולם הזה? אתה יודע איזה גודל, איזה... מה אתה בא, אתם יודעים איזה כוחות יש בטבע, איתני הטבע, עם מלא, סופות, אנשים אומרים אני. כל הכוח שלא תפעיל עם כל הזה שלך. ראיתם מה הרגעה שעושה בשנייה אחת? פיצוץ אחד מה הוא עושה? מפולות שלגים, מפולות, בוץ.
סופות, הוריקנים, היום כבר יש לזה שמות. סופה קוראים לה דיקלה, שושנה, מרים, אני יודע, איזה שמות יש להם, אני כבר לא, אי אפשר, מרוב שיש להם סוגים, כבר לא יודעים איך לקרוא לה כבר, איך נקרא לה בת החדשה, הם לא יודעים כבר, זה ודבת הם עושים, איזה שם לקרוא לה. אתה רואה מסעיות, פול טרלרים, דברים ענקיים, בתים, עפים באוויר, אתה מסתכל, אתה רואה אותם כמו איזה לגו. הם נופלים לאדמה כשנגברת הסופה, אתה רואה מכתשים, בוא נדע איזה כוח. זה לא אומר כי היא סופה. שיטפונות שיש בעולם. הרי זה מטורף. בוא הנה, בן אדם, כוחו וגבורתו מלא עולם. כוחו וגבורתו של הקדוש ברוך הוא מלא עולם. אדם צריך לפתוח את העיניים ולהבין. אין מצור להשם להושיע. הקדוש ברוך הוא תמיד יכול להושיע. כל השם הישועה. כל הנס שהיה עם המכבים, למעלה מכל טבע, למעלה מכל היגיון. לשם הישועה היה צועק יהודה המכבי, והיה הולך וטובח בהם. כל הנס של פורים, למעלה מגדר טבע, למעלה מכל היגיון. מה הסיכוי, רבותיי, שבדיוק כשהמן הולך למלך להגיד לו שהוא רוצה לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו? לא, הוא הכין לעצמו, הוא הכין למדרוב הזה. מה הסיכוי שבדיוק אותו לילה, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ובדיוק אותו לילה לא נרדה. עוד מעניין. ובדיוק הוא אומר להם, מי בחצר? ויאמר יבוא, ויבוא המן. והמן מבסוט, הולך להגיד לו, תשמע, תוריד את מרדכי. נו, אז לנסות להבין. מה מבקש? מה הוא מבקש? הוא רוצה לתלות את מרדכי, אבל המלך אומר לו, רגע, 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 רגע. חכה שנייה. הוא לא נרדם, אז הוא ביקש שמה מהעוזרים שלו, בואנה, תפתחו לי בבקשה את ספר הזיכרונות, תגידו לי מה הולך שם. הם פותחים, ונפתח להם על מרדכי. נפתח להם על מרדכי, הם לא רוצים להגיד את זה למלך, כי הם שונאים את מרדכי. אז הם סוגרים את הספר, ואז הם נפתח עוד פעם במרדכי. אז הם עוד פעם סוגרים, ועוד פעם נפתח להם במרדכי. סוגרים, המלך אומר להם, מה אתם עושים שם? תקראו! אין להם מה לעשות. חייבים לקרוא, נחצעק עליהם, הוא יסגור אותו, הוא יסגור לו את הראש. תקרא. אדוני המלך, כתוב פה ש... מרדכי יהודי? כן, הוא הציל אותך במגדן ותרש, שמו לך רעל שני הפרסים האלה. רעל, שמו הפרסים? וואי, הצילו אותי. רגע, מה נעשה עם מרדכי? ויאמרו, לא נעשה עם עוד דבר. פה כתוב במדרש מרדכי ש ש ש שהחשברוש נכנס לתסביך רציני מאוד מאוד. מה? הוא אמר, תראה, אסתר מתחילה להזמין לי פה כל יום את המן למשתה. נראה לי משהו נרקם ביניהם. סיפור אהבה מתחולל לי מתחת לאף. המן עם אסתר? מה זה? ושתי שתיים? מה הולך כאן? מה זה? חוזר על עצמו? ו... בדיוק רעש בחצר, אמן בחצר בשתיים שלוש בלילה, תגידי מה הוא עושה פה, בא להרוג אותי, מחשבמו זה? מה הולך כאן? מה הולך בספר הזיכרונות? לא נעשה עם עוד דבר, אמר המלך, למה עבר להביא את ספר הזיכרונות? אמר, בטח, מישהו רוצה לעשות לי איזה רעה, ואף אחד לא מגלה לי. אמן ואסתר תופרים עליי משהו, ואף אחד לא מגלה לי. למה לא מגלים לי? כנראה שלא שילמתי למישהו משהו שמגיע לו. אמרו, המלך הזה פרש, המלך הזה עושים בשבילו דברים, והוא לא עושה כלום. תביא את ספר הזיכרונות. לא נעשה עם מרדכי דבר? אמן, אמן, בחיית אמן, תגיד לי. בטח מרדכי, בטח לחשבון שעשה, אמן, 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 אמן. עשה מה וואלה עשה. אמן, תגיד לי. מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? אמן. למי יחפוץ המלך לעשות יותר גדולה, גדולה יותר ממני? אני שמו את כיסי מעל כל השרים, אני. אתם יודעים מה המדרש אומר? משל, דהמן, למה הדבר דומה לחמורה וחזירה שהיו בה, בתוך ה... היו בתוך הדיר. והחמורה כל היום עובדת קשה, שומרים לה את העצמות, וחוזרת בלילה, נותנים לה קצת שעורים, קצת מים, ורואה את החזירה, בבוקר שהיא הלכה, רואה את החזירה. חוזרת. כל היום לא עשת עם אשמה, לא עבודה, לא כלום, עושים לה בוכתות של אוכל, וזאתי בטטה ככה, וואלה, אני הולכת לעבוד, מצאת אחת, מצאת הנשמה, באים, שמים לי קצת סוג, קצת מים,
מחר בוקר פעם כולה עבודה. איזה בלגן! יום אחד, אחרי שהחזירה הזאת נהייתה פטטה, הורה תפסו אותה, דפקו לה זפטה במוח, חתכו לה את הראש, אז, תראה, אמרו לה, תשמעי, ראית? למה פיתמו אותה ככה? פיתמו אותה עד שהיא נהייתה שמנה, ואז הורידו לה את הראש. לא כל כך כדאי לקנות בה. אומר, אותו דבר המן, שם את כיסו מעל כל השרים, אחרי שהשמין, נתן לו זפטה. מסגיל הגויים, ויאבדן. אחרי שהקדוש ברוך הוא מסגיל את הגויים, אז הוא מאבד אותם מן העולם. קודם שם כיסו מעל כל השרים, שרוצים להפיל מישהו, אם אני אפיל אותו מהמדרכה, אני רוצה לזרוק מישהו, מה עושה? בוא, בוא איתי, בוא לשם, בוא. בוא נעלה למעלה, לגובה, 100 קומות, נראה נוף קצת, בוא. בוא נראה נוף. איך שמגיעים למעלה, עושה אחד, מה עכשיו? תראה קוף, תראה, לא נוף. היי למטה, בום! מלמעלה עד למטה. אם אני אפיל אותו נמוך, זה לא שווה. נרים אותו ונזרוק אותו. למי יחפוץ? הוא קיבל שיכרון, הוא שיכרון גדלות. בואי נע, מי יחפוץ למי לעשות יקרה ממני? עוד שמע. עכשיו, המלך קולט שהאמן מדבר על עצמו. הוא יודע, האמן לא כזה לארג', זה פרסי. שיסכים שיעשו למישהו אחר דברים גדולים. אדוני המלך, איש אשר המלך חפץ בעיקרו, צריך לקחת את הלבוש אשר לבש המלך, והסוס שרחב עליו המלך. הוא דיבר גם על הכתר, הוא בא לדבר על הכתר, ואחשוורוש אתה אומר, פוינה באמת, זה רוצה לקחת איתה, כי זה מאפרו. פוינה זה באמת. זה צ'ימי קוני רציני זה. אני חייב פרק אותו, פוינה זה. זה מחרח עמתיקות. אבל אומר, קח את הסוס ואת הלבוש. ועשה למרדכי ידיד ככל השאר, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. גם תעשה אותו שר, כמו שהוא אמר למלך, אני אעשה אותו שר, רק לא זה. גם שר, גם הכל תעשה. קח, לך תעשה למרדכי. וואו, איזה נפילה. אתם חושבים על זה מה המן מרגיש פתאום? מי שר? מי אחד שבא להגיד לי, שמוע יגיד למלך, שמע, אבל באתי להגיד לך לתלות את מרדכי? אי אפשר. מי שר, מי שמח, הוא חוזר הביתה בלי כלום. גם הוא! הוא עולה מחפש את מרדכי. איפה הוא מוצא אותו עם התינוקות לומד תורה? מרדכי יודע באמת איפה הכוח מונח. בתוך לימוד התורה. הוא לומד עם 22,000 תינוקות של בית רמן. אומר רב חידה, למה 22,000? לתקן 22 אותיות התורה הקדושה שפגעו בתורה. תיקון! 22,000 תינוקות של בית רמן. איי, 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 איזה רבותה, איזה מעמד. מרדכי קורא עם התינוקות תהילים. קורא איתם משניות, לומדים מלכות קמיצה. איי, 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 רבותיי, קמיצת העומר. איי, אומר לו אמן, ניצחו. ניצח אצלך קצת, מלוא העומר הזה, קצת העומר הזה בקמיצה. 10,000 כיכר כסף שלי. זה רבותיי, כל זה מתחיל ונגמר. בימינו בשם ובמשה עבדו. כל זה מתחיל ונגמר, רבותיי, דעדו לכם בדבר אחד. שאדם הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. שאדם לא בוגד במי שאמר בי העולם. שאדם חס ושלום לא מניח את הראש שלו בין הריות. לא מניח את הראש שלו בין ראשי ערים. גדולי עולם אמרו, זהו, אני סותם את הפה שלי. אני לא שואל שאלה. נגמר. אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל תאמין, נגמר. אמונה שלמה. ואז באמת רבותיי, תוקף הנס הוליד כזו עוד מתנה גדולה. מה המתנה הגדולה שהייתה בתוקף הנס? קיימו וקיבלו. יותר ממעמד הר סיני, אתם קולטים? גדולה שרה טבעת של המן, של אחשוורוש לידו של המן, מידו של אחשוורוש לידו של המן, יותר ממחת נביאים ושבע נביאות שקמו להם לישראל. כל הנביאים לא הצליחו לעשות מה שהמן עשה. זה היסוד. אז לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מה שמוליד לעם ישראל ישורות, זה האמונה בקדוש ברוך הוא והאמונה במשה עבדו, בתלמידי החכמים, בגדולי הדור. לדעת שמה שמחזיק אותם נותן לנו שיעור אל התורה הזאת. התורה, רבותיי, היא שמחזיקה את העולם. לא מחזיק את העולם, לא ההייטק, ולא זה, וזה בלבולי מוח, כל איזה פטה מורגנה. כל זה, רבותיי, זה כפירה בעיקר. צריך לדעת. מה שמחזיק את העולם, הם לא עוברת יומם ולילה חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. תינוקות של בית רבן, גזירות רעות מבטלים. זה הכוח של עם ישראל. הכוח של תינוקות של בית רבן. הכוח של אותם גדעים. אומר, כשאנחנו, מה זה הכל הזה שאני שומע? מה זה הכל הזה שאני שומע? כל גדעים ותיישים שעוסקים בתורה, זה מה שמציל את עם ישראל. זה מה שמציל אותנו בכל הדורות כולם. שאל כל חייל, כמו שאמרתי לך, שאל אותו, אתה רוצה שישבתי לקודש בית רבן כאילו בשיחת תהילים? את העולם אני מוכן לתת בשביל זה. ניסים ונפלאות אנשים רבים ומלחמות.
ניסים ונפלאות של הקדוש ברוך הוא. על ידי האמונה, על ידי הביטחון, על ידי התקווה, על ידי זה שבן אדם באמת מרגיש שיש לו למי לפנות. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו. שבאמת נזכה כולנו, רבותיי, לקחת את הלקחים האמיתיים מהיום הגדול הזה, יום הפורים. לא, פורים, כן, זה רק, לוקחים רק את הדברים השוליים, את המסכה ואת הצחוק ואת השתייה, ושוכחים את מה העיקר עומד מאחרי זה. העיקר שעומד מאחרי זה, נכנס יין, יצא סוד יין. יין זה יינה של תורה. על ידי שאדם מכניס לקרבו את יינה של תורה, אדם זוכה לכל הסודות העלומים שיש בעולם הזה. מגלים לו רזי תורה, זה הסוד. אדם זוכה באמת למעלות הגדולות והרמות. יהי רצון שבאמת נזכה כולנו, בעזרת השם יתברך, לראות ניסים ונפלאות, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים ונפלאות. דרך אגב, מישהו אמר נפלא, שמעתי, זה כל כך יפה, הוא אומר, תעשה חשבון, רואים היום ההיסטוריה ממש חוזרת, תראו איזה מבין. העולם עכשיו נגדנו, פרש, בלגן, זה מפה וזה משם, תראו פתאום הגיע איזה אחד, כולם קוראים לו מטורף לדונלד טראמפ. זה פתאום נכנס איזה אחד, מלך, כתוב שהגמרא אומרת, אחשוורוש מלך שוטה היה, או מלך חכם פיקח היה, או שוטה היה, גם טראמפ אומרים עליו, ומה נכנס שם גם איזה מרדכי, החתן שלו, יהודי ירא שמיים, יהודי, ותראו, הבת שלו שמה, ומתחילים, אסתר שמה, ומרדכי שמה, ופתאום אתה רואה, מה היה, אין לו מה לעשות בה, הוא ילך נגד עם ישראל, עכשיו מה, אבל לא, פה אנחנו צריכים לזכור, אין לנו אחות בבית המלך. אתה מרים עיניים למעלה, אתה לא תודה תקוות בטראמפ, ואתה לא תקוות בבת שלו ולא בחתן שלו. העיניים שלך נשאות כל החיים למעלה. גם אם תראה מישהו הכי טוב אליך, אל תאמין. תמיד תהיה בטוח רק בקדוש ברוך הוא. ואז זוכים תמיד לגאולה וישועה. זכה בקרוב לגאולה אמיתית, אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.